ערב טוב, קיבוץ יודבטה! שנייה לפני שמתחילים, אנחנו מבקשים מכולם לשמור על ריחוק חברתי ועטיית מסכות לכל אורך הערב. אנא קבלו בהבנה. ברוכים הבאים לחג המחזור של שכבת לניאדו! כמו כל שנה, התכנסנו כאן הערב לחגוג ביחד עם שכבת לניאדו את חג המחזור. אז בואו נציג אותם! שר אוחיון! אמי בורכסון! שרון בן יוסף! סבי דן! גילי אילן! יובל אורבי! ניר יחזקאל! שביט מישלי! אופק סיבה! ים שיקמן! מיקה צומבר! חולי קוגן! יאיר קרסו! קבל קרל! דנטה רוברט! ורותם שבר! ועכשיו לחלק האומנותי. אני מתכבדת להזמין לבמה את זה שמנצח על הכל מלמעלה. גל הראל! שכבת לניאדו היקרה, בכוחה של ציפור לידות למעלה למעלה, אולם בתנאי שתניע את כנפיה בלי הרף. אם תפסיק ממעופה לרגע, הרי היא נופלת וצונחת למטה. עוד רגע ואתם פורסים כנפיים ומפזרים כל אחד ואחת לדרככם. חלקכם מתגייסים, חלקכם הולכים לשירות לאומי, לשנת שירות, וחלקכם ממשיכים ללמוד. אני מאמין שכל אחד ואחת מכם נושא תקווה בליבו שיצליח להגשים את רצונותיו. אני מאחל לכם שלעולם לא תוותרו על חלומותיכם. ובדרככם אל פסגת ההר, אל תביטו קדימה, לראות כמה שנשאר. הסתכלו לאחור וראו איזה דרך הספקתם לעבור. חשוב שתדעו שהדברים החשובים באמת שווים את המאמץ. שהתמדה ונחישות מובילים להצלחה. שמותר לטעות כל עוד לומדים מן הטעות. שהדרך לעתים רצופה בקשיים, אך לרוב הם דברים בלתי אפשריים. נערי לניאדו המדהימים, שולח לכם מכאן ברכת הצלחה בכל מה שתבחרו לעשות ולהיות. עשו זאת בתבונה, באחריות וברגישות, כמו שאתם יודעים. ולכם ההורים, תודה שנתתם אמון בצוות ובי, ואת הזכות להיות חלק מחינוך ילדיכם. יש לנו נוער ערכי, אכפתי ורגיש. אין ספק שהם יובילו בכל מקום בו יבחרו להיות. ולכם יובל ותומר, היקרים. אני מודה לכם על שנה מאתגרת בצל הקורונה, על הובלת תהליכים חינוכיים ומשמעותיים. אני מאמין שאתם משאירים חותם אצל כל נער ונערה. אני מאחל לכם בהצלחה בהמשך הדרך. שיהיה לכולם ערב מענה. תומר ויובל. ותודה רבה לגל על הברכות והמילים החמות. אני מתכבד להזמין לבמה את אלו שהיו שם לכל אורך הדרך, בעליות, במורדות, ובעיקר איתנו בקשר טלפוני. ההורים כמובן, אני מזמין את הגר אוחיון וענת בן יוסף לשאת ברכה. ערב טוב. ערב טוב. ילדי כיתת לניאדו היקרים. שנייה. שנייה, ענת. למה בעצם קוראים להם לניאדו? מה עכשיו, אגר? ילדים יקרים, היום אתם מסיימים פרק חשוב. אבל ענת, לא הבנתי. שקט, אחרי זה אני אסביר לך. מה זה משנה עכשיו? תני לי להקריא את הברכה. אבל את תסבירי. אגר. בקצרה? אוף, תראי, האמת... שאין לי ממש מושג. אולי כי הם כל כך יפים כמו צוקי לניאדו? נכון, וגם בולטים כאלה. רואים אותם מכל מקום בקיבוץ. וחזקים, כמו צוקי לניאדו. כלום לא שבר אותם. לא קורונה, לא שסגרו את חדרי י"ב, לא שביטלו את ברצלונה, לא שסגרו את חדה אפילו. מרשים, מרשים. וואו. כן, והם כל הזמן ביחד, אפילו שכל אחד הוא ממש שונה. מיוחדים ביחד.
טוב, כן, כן, מיוחדים ביחד. אני חושבת שכמו צוקי לניאדו הם מין סמל, משהו שהוא מובן מאליו. טוב, לאן הלכת? הם בחרו לעצמם את השם הזה, פשוט כי זה מקום שאין ילד ביוטבתא שלא אוהב. מקום מגניב, קצת שובב, קצת רומנטי. נכון, בדיוק כמוהם. אז בואי נברך אותם עכשיו. יאללה. אז שתמשיכו להיות כמו הצוקים שעל שמם אתם קרואים, יפים וחזקים ובולטים ביחד, אבל שונים. שלא משנה כמה סופות, חמסינים, שיטפונות תעברו, תמיד תישארו יציבים. לא משנה באיזה שבילים תפסעו, תמיד תדעו למי אתם שייכים. שתחוו חוויות יפות, קטנות וגדולות, תתרגשו, תהנו מהעצמאות, ואל תפחדו מטעויות. אך שימרו על עצמכם. ולעולם, אל תפסיקו להאמין במה שאתם יכולים להיות. אנחנו גאים בכם ואוהבים אתכם, ותמיד נהיה כאן בשבילכם, ההורים שלכם. איזה ילדים היו הכי שובבים? מי מצייר הכי יפה? מי עדיין אומר לך שלום בשבילים? מה הזיכרון הכי משמעותי שלי מהכיתה? מי הכי בלגניסט בחדרי י"ב? קבוצת לניאדו היא הקבוצה השנייה בעצם שבה טיפלת מאז שהגעתי ליוטבתא. אז אני הייתי מטפלת של רוב החבר'ה בדובונים, חלק מהם אפילו בבית תינוקות, ועלו איתי ביחד לדובונים. אני הייתי גננת רק של דנטה טבל וגילי, המהממים. אהלן, ענת הופמן. הייתי מדריכה של השכבה המהממת הזאת כשהם היו בכיתה ב' וג' בכוללת. ואחרי זה ליוויתי אותם גם כרכזת נעורים בשמנת בר מצווה, ואני חולה עליהם. אני יובל מורג, מדריכת החבר'ה בחביב שנה ראשונה. שלום, קוראים לי קטיה בחמת, למי שלא יודע. אני הדרכתי את שכבת לניאדו שנה שעברה כשהם היו בי"א בחביב. אז אני תומר, מדריך של כיתת לניאדו כבר שנתיים בחביב, ועברתי איתם את י"א וי"ב, ויאללה לשאלות. טיול כיפי שהיה. אחד הטיולים שהכי זכורים לי זה הטיול שבמהלכו נסענו לאזור עמק ישראל. נסענו רק הכיתה והיה כיף, מצחיק, אפילו הנסיעה הייתה חווייתית מאוד באוטובוס. טיול מאוד משמעותי עבור החבר'ה ועבורי בפרט. הטיולים לדיונות והיינו עושים שם גם פיקניקים והיה ממש כיף שם. וואו, לא היו הרבה טיולים, הייתה קורונה. טיול סוכות, היינו אמורים לנסוע לחולות כסוי, הייתה סופה, התקפלנו, ישנו בגן עצמון. מישהו שממש ממש הפציץ שם היה יובל הורוביץ, הוא טיק-טיק שם את הדברים, גם כשעלינו לרכבים, גם כשירדנו. ארוחות ערב, קיפולים בבוקר, ממש ממש השקיע ועזר. כן, זולה בים, זה ממש אהבתי, והרגשתי שאני לא צריכה להגיד לילדים כלום, ושהיה לניאדו כבר ממש לוקחים אחריות, וקרסו כבר כזה, תחברו את הגז לאש וכל מיני דברים כזה של בנים, אז היה ממש כיף, וכל מי שהגיע ממש נתן יד. על דובונים אי אפשר כל כך להגיד טיול כיפי, זה בעיקר לרדוף אחרי כל מי שמתפזר לכל עבר, וללמד אותם ללכת ביחד כקבוצה, אז אתגר זה כן, כיף לא הייתי מגדירה את זה. מי עדיין אומר לך שלום בשבילים? האמת שכולם, כל מי שככה אני עוברת פנים מול פנים, אז אנחנו מברכים שלום אחד את השני, וזה חיוך קטן. אומרים לי כמעט כולם, כנראה אולי זוכרים לי קצת חסד מהורים שלהם. סבי, אימי, שרון, יובל, ים. שלושתם אומרים לי שלום בשבילים, וגם אני מקפידה מאוד להגיד להם שלום בשבילים. זהו, אני חושבת שאפילו שהשנים עברו, אנחנו כל אחד זוכר לשני אהבה ישנה. אימי ממש תמיד אומרת לי שלום על השביל. אני חושבת שכולם, אני חושבת שזה גם משהו שנורא מאפיין אותם, לא כי זאת אני, כי זה הם. ואני אומרת להם, אולי אין להם ברירה, אבל לא, לא, זה שלהם. מי נשאר הכי דומה לעצמו חיצונית? אני חושבת שרותם, תמיד הוא היה ילד יפיוף כזה עם בייבי פייס, והוא עדיין כזה. מיקה צומברג. היא קופי פייס, אחד לאחד. מי מצייר הכי יפה? וואה, שרון ואופק. שרון ואופק, הם ציירים דברים, באמת. אופק, יש לה ציורים בצבעי שמן, אין דברים כאלה, אין. אני כל פעם רואה את זה ונמס.
איזה ילדים היו הכי שובבים? ברובם הם היו שובבים. הכי זכור לי ככה חולי כזה שתמיד היה רוצה משהו ולא עד הסוף הייתי מבינה, אז ככה היה מסתכל עליי במין חיוך ממזרי כזה, כאילו, את יודעת מה אני רוצה בעצם. יאללה, תשחררי. אז כאילו אינסטינקט הוא להגיד יאיר, שרון, אבל בא לי להגיד את שווית, ששובבה זה לא המילה שמאפיינת אותה, אבל הניצוץ שהיה לה בעיניים, הזיק הזה של בין להיות בסדר לבין לנסות ולבדוק את הגבולות. מי היו חברים של מי בגן? או בכוללת, תבל וניר, אימי, גילי ושווית. גילי, דנטה ותבל, שרון ואימי תמיד היו יחד, דאגו אחד לשני מאוד מאוד. ניר ויובל, אני זוכרת שאחד מהם היה שובב גדול ואחד ביישן גדול, והם השלימו אחד את השני. זוג בלתי נפרד היו מיקה וסער. יש לי זיכרון שפעם אחת הם רבו, מה זה צרחות, אחת על השנייה, ואני בחיים יותר לא היה חברה שלך, וזה וזה וזה, ואני הפסקתי לנשום, ואז תוך שנייה שר אמרה למיקה, רוצה קלפים? והם הלכו לשחק קלפים, ואני כאילו, מה התכונה הכי בולטת של הקבוצה? גיוון, קבוצה מסה, כל אחד הוא עולם פנימי, עם אישיות, כל אחד למקום אחר לגמרי. אני חושבת שגיוון זה תכונה, זה לא תכונה, אבל זה מילה שמאפיינת את הקבוצה הזאת. טוב, וואו, קבוצה סופר יצירתית. תמיד, תמיד, תמיד ידעו מכל דבר הכי קטן לעשות אותו הכי הכי גדול. אני חושבת שהייחודיות שלהם, כל אחד מיוחד, לכל אחד יש את הצדדים שלו, ביחד הם יוצרים משהו שונה. מצד אחד נוגע בכולם, מצד שני לא נוגע בדיוק באף אחד. זה קבוצה מדהימה, ענקית, אבל יש להם לב זהב לכולם ביחד. בלגניסטיות, פשוט לא מרוכזים, צריך לפקס אותם, לעזור להם. אבל זה הקסם שלהם, שהם פשוט מגיעים בקבוצה מטורפת כל מקום ונותנים את הווייב הכי כיף שיש בעולם. פשוט אם אתה נכנס והם כולם בחדר, או שתצא בבכי מהר מאוד, או שתישאר שם לנצח. קבוצה מאוד משמעותית עבורי, אני אוהב כל אחד ואחד מהם. את מאחלת לבני ובנות שכבת לניאדו. דבר ראשון, אני מאחלת שתשמרו על הגרעין המיוחד הזה שיש לכם בתור שכבה. יש לכם אווירה שהיא שכבתית, שזה לא מה שאני חושבת שאפשר להגיד על כל השכבות שנמצאות, וזה מה שממש מפתחים כשגדלים בצורה טובה ביחד ומתחנכים בצורה טובה. ושתשמרו על הייחודיות של כל ילד וילד. אני יודעת במדויק לאן כל אחד מכם הולך שנה הבאה, ואין גאה יותר ממני לראות איך הייתם ילדים קטנים בשנה שלי, ופתאום כל אחד מכם מסיים בן אדם אחר לגמרי. אתם הולכים לשנות שירות, חלקכם הולכים לשירות משמעותי, התקבלתם ליחידות מטורפות ולשנות שירות מטורפות, ואני מרגישה ששנה הבאה תהיה יותר טובה מכל הקודמות שלה. ואני גאה בכם בטירוף, הלב יוצא לי מהמקום שאני לא יכולה להיות בחג מחזור, אבל זה מה שהגרלנו השנה, ואני ממש גאה בכם וממש מתגעגעת אליכם, וממש מחכה לראות אתכם, ואני יודעת שתסתדרו שנה הבאה, ואל תשכחו להתקן אותנו, האנשים הפשוטים שאכפת לכם, להם, מכם. וזהו, ואני אוהבת אתכם מאוד, וגעגעת אליכם, שרק תפרחו שנה הבאה. וזהו. לניאדו! ראיתם? ראיתם איך גברת קורונה מנעה מאיתנו? זה לא סבבה. אבל אין מה לעשות, אם לא להיות איתכם פיזית, אז לפחות וירטואלית. לניאדו היקרים, כל השנתיים שהייתם בדרכה שלכם, זו הייתה חוויה אחת גדולה. קודם כל ראיתי אתכם גדלים, אם זה ילדי בר מצווה, שוקיסטים, וגדלתם להיות כאילו... אני כל פעם שאני מדברת איתכם, אני באלה מחדש. זהו, השמות שלכם כתובים פה, סתם לקטע, ואני פה. אז יאיר, תבל, חולי, יובל, שרון, שווית, רותם, אופק, ים, ניר, מיקה, סבי, דן, תסר, גילי ואימי. אני שרופה עליכם, אני מאחלת לכם שכל אחד ימצא את הדרך שלו בשנת שירות או בצבא, מה שזה לא יהיה.
ואני יודעת טוב טוב מה כל אחד מכם עושה. שעשו חיל, שתהיו תמיד אנשים יותר טובים מהיום של האתמול. וזהו, נערף, נתראה בשבילים. שתדעו שאתם פה, ליד המיטה שלי. תמיד. זהו, אוהבת אתכם. תקוות לניאדו מקסימה, אני בטוח שהיה לכם שנת י"ב מדהימה וכיפית למרות תקופת הקורונה הקשה שהייתה על כולנו. רוצה לאחל לכם שיהיה לכם המשך מדהים, אם זה בשנת שירות, במכינה, שירות לאומי, בצבא, לאיפה שתגייסו, שיהיה לכם מדהים וחוויה ותשמרו על עצמכם. אני אוהב אתכם מאוד, ושמח להמשיך להגיד לכם שלום בשבילי הקיבוץ מדי פעם. אני רוצה לומר לכם בהצלחה, ואני רוצה להזכיר לכם שהרבה פעמים היעד הוא לא המקום הסופי, אלא רק הדרך אל היעד היא החשובה. הכי חשוב שבאותה דרך שאתם עושים, תהנו ממנה, תלמדו ממנה, תעשו חיים ותהנו, ואוהבת אתכם. קודם כל, הרבה בהצלחה בכל מקום שהם ילכו אליו ובכל שביל שהם יבחרו, ויש הרבה שבילים, שיזכרו תמיד שהכל התחיל בשביל לגן ערבה. רוצה לאחל לכולכם, תצאו כל אחד לדרך שלו, בשלב מאוד מאוד משמעותי בחיים. אני בטוחה שאתם תיקחו את עצמכם לדרך, הרבה ערכים ודברים חשובים שצברתם פה במשך השנים במערכת החינוך ובחיים בקיבוץ. בהצלחה לכם, אוהבת אתכם. כיתת לניאדו, אתם קבוצה גדולה, ותמיד תמיד ידעתם בתוך המסה הזאת, כל אחד בפני עצמו להישאר נאמן לעצמו ושמור על האינדיבידואליות של כל אחד מכם, ועם זאת לראות את האחר ולקבל את השונה ולהיות שם אחד בשביל השני. אני מאחלת לכם להמשיך להיות כאלה נאמנים לעצמכם ולראות את הסביבה. אני מאחלת לכם שתמיד, אבל תמיד, גם במצבים שהם לא נעימים או מצבים לא קלים, תמיד תדעו להסתכל על הצד הטוב ביותר של אותה הסיטואציה. זה מה שאני מאחלת לכם. כמו אבז הבר שחולף בשמי הערב, הוא טס בראש החץ, לא נרתע מן המרחק, והאינסטינקט מראה ובורא לו את הדרך, מה שהוא בך יאמר לך המשך בדרכך. לבמה את נציגי שכבת קרקל התותחים, דנה ובועז, בואו לבמה. שכבת לניאדו יקרים, קודם כל רצינו להגיד לכם תודה על הכל. בלעדיכם השנה הזאת הייתה נראית קצת לגמרי אחרת. ללא ספק שכבה מדהימה ומיוחדת, ואנחנו שמחים שיצא לנו להיות איתכם ולעבור את השנה הזאת, אם זה בטיולים, פעילויות או פשוט בחביב. תהנו ותנצלו כל רגע בפרק החדש שעומד להתחיל בחייכם. מאחלים לכם בהצלחה בהמשך הדרך, ואוהבים המון, וכבר מתגעגעים, שכבת קרקל. תודה רבה לשכבת קרקל, ועכשיו נזמין לבמה את הדור הבא של מתוגני יוטבתא, שכבת הנסיכות, הלוי שכבת דיונה. טוב, אז שכבת לניאדו היקרים והיקרות, רצינו להגיד לכם שאנחנו אוהבים כל אחד ואחד מכם, ותודה על הזכות לגדול לצדכם במשך כל הדרך. אנחנו מאחלים לכם מלא הצלחה בהמשך, ותהנו מהסרטון שהכנו לכם. התרגשות בשיח, וכל מה שעובר לכם בראש זה... עם מי לעזאזל אני הולך להיות בחדר? יכול להיות שאני עוד אכזב ממה שאני אראה. זה מטורף, זה סיפור סינדרלה. רק שזה יצליח, בעזרת השם, בעזרת השם. התכנסנו כאן היום לחגוג את היווצרותה של זוגיות בין שני אנשים. טוב, גל. אז התכנסנו כאן כדי לדון ביחסי הכוחות בחדרי בית. בוקר טוב, נורא. אני מרגיש מהפעורה לגבי המצב. נחכה ונראה. אשי ביץ' ורצ'יל יש אתכם פרובלם דחקר, היי ניקום נתעלם בנתי כבנק, אין דרקס, היא כבנק, אין דרקס. אה, תן בזבא, מה שלומך? שלי. שלום, ניר, שלום, תמי.
שלומכם? איך עברה לכם השנה? כן, היה אחלה. אתם לא מרבים בדיבורים, אה? כן. הייתה שנה מאוד מעניינת, היה כיף. איבדתי את המפתח. האשימו אותי, למרות שזה היה בכלל אשמת סלי. לא נורא, אבל יש חלון. כן, זאת אח שלי, כן. טוב, אני שמחה שהייתה לכם שנה פוריה, ובהצלחה בהמשך. יאללה, לימון בוגרים. סבסטיאן, מה שלומך? קוקיז! תשובה מעניינת. איך עברה לך השנה? וישטק. וזה שהחדר ברוס זה לא באשמתי. רק שברתי את הקיור, מילאתי את המקלחת בגמבולים, השתנתי על הרצפה, ובוא נגיד שהכלבים שלא חסמו גם. אבל באמת, שזה לא מבלי. סבסטיאן, אנחנו יודעים שלא מצאנו לך התאמה, אבל אנחנו מאמינים לך שתסתדר. אני לא צריך אף אחד כשיש לי ג'ני וג'ייקו. אני בתוך הבית נמצא, בתוך החדר יובל, קום. שלום יובל, שלום רותם, מה שלומכם? איך עברה לכם השנה? בסדר, הייתי ברובה. ומה איתך יובל? מה? היה בסדר, כאילו, איזה יום אחד היינו אני ורותם בחדר, ועזרנו לחדר אוכל וקנינו קרטיב. טוב, אני אלך עכשיו, ליאנה מחכה לי. שלום שובית, שלום אלי, זה אני. או שיש פה ריחוק ביניכם? וואלה, ממה זה נובע? אני מבין, אני מבין, את מבין, כל אחד, לא, אבל... אוקיי, אוקיי, אני רואה שיש לנו עבודה לעשות. כן, אתה חושב? כן, הוא חושב. So much younger than today, I never needed anybody's help. שלום דנטה, שלום חולי. מה נשמע? איך עברה לכם השנה? בסדר. מה איתך חולי? אוי, לא סדר את הדבר, את החדר, ועוד מעט יש שקט, ואני צריך ללכת לכדוריד, יש לי מימון, ואני לא יכולה לשאול בשישי, אבל אני לא יודעת על אותו הרגע. אוקיי. נשמע שיש לכם הרבה מה לעשות, אז נשחרר אתכם. יופי, אני הולך לנסוע באופנוע האהוב שלי. תגידו, אפשר להתחתן עם אופנוע? אני די בטוחה שלא. בכל זאת שיהיה לכם בהצלחה. שלום מיקה, מה שלומך? אני בסדר, בדיוק חזרתי עם פיתוח קול. איזה יופי, ואיך עברה לה השנה? רוצה להרחיב קצת? בסדר, גמור. יופי, שמחים שהסתדרת. בהצלחה בהמשך. שלום יאיר ושרון, איך עברה לכם השנה? שלום, נעים לראות אתכם. איך נתחיל לסכם? הייתה שנה מיוחדת, נענה, למדתי הרבה לבגרויות, בזמני הפנוי למדתי עוד קצת, פתרתי בגרויות לכיף. יוד, בית, הייתה אחלה שנה. בכבוד רב, יאיר. את האמת, שהייתה אחלה שנה. יופי, אני רואה שעבד התהליך. האם יש משהו שאתם רוצים להגיד אחד לשני? יאיר, אתה די דוש, אולי אחלה. אני לא דוש. יאיר, אתה דוש! שלום אופק, שלום סער, מה שלומכם? איך עברה לכם השנה? וואלה, נחמד, חברה כיפית, יאיר ושרון אחים שלי. לא כל כך הייתה פיטר וקוקיס, והתגעתי בקישורי השחייה שלי. כן, סער, היא כאישה. מצוין, נשמע שהייתה לכם השנה מרובת פעילויות. סער, אני אשמח בכל זאת שתשתפי אותי בקוקיס. קוקיז! קוראים לי בשכונה, מסבת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים.
שלום גילי, מה שלומך? וואי חיים שלי, איזה כיף ששאלת, אני נפץ. מה? צצות, נו, צצות, מוש. טוב לדעת. גילי, יש לנו בשורה לא קלה לספר לך. מה זאת אומרת? לצערי, אני צריך לבשר לך שלא מצאנו לך התאמה לחדר י"ב. זה אומר שלא תעביר לחדר י"ב השנה. לא, תקשיבי, אני בהלם. אני בשוק, וואי, הלם, הלם, הלם. טוב, לא נורא, אני חכה לבדת. תודה לשכבת דיונה, ואיך אפשר בלי משהו קטן מהמדריכים האהובים עליכם. שכבת לניאדו היקרים שלנו, בהצלחה, הגיע היום. אתה יוצא למקומות נפלאים, אז שלום. עם רגליים בנעליים, עם שכל בראש, תמצא את הדרך שלך. אל תחשוש. אתה יכול ויודע, מוכן ומזומן, ואתה זה, אתה הוא זה שיחליט לאן. איך מסכמים את השנה שעברנו יחד? שנה מלאה בצחוק, כיף, דמעות ואהבה בלי סוף. זכינו להכיר 16 נערים ונערות, שלכל אחד מהם עולם שונה משל האחרים. כל אחד ואחד מכם יחיד ומיוחד. כל אחד הביא איתו צבע וגוון שונה לחביב. וביחד הובלתם את השנה הזו למקומות מדהימים. זכינו בשנה האחרונה להסתכל עליכם קצת מבחוץ ולראות איך כל אחד מכם עובר דרך משלו. טועה ומתקן, נופל וקם. כל אחד ואחת מכם, נערי ונערות השכבה, התפתח, גדל, התבגר ורכש כלים שונים כחלק מההכנה לפרק הבא בחייכם. למרות שאתם כל כך הרבה נערים, ולכל אחד יש דעה קצת שונה מאחר, ידעתם להתעלות על הקשיים, לשתף פעולה ולכבוש כל יעד שהצבתם לעצמכם. היה לנו כיף לראות מהצד איך בשנייה שמישהו מהשכבה צריך עזרה, כולם עוזבים הכל, ועוזבים את הדברים החשובים שלהם שהם מתעסקים בהם ונרתמים לעזור לו. הייתם חלק מאוד חשוב מהשנה האחרונה בחביב. לקחתם אחריות, הרמתם והצמתם מופעים גדולים, טיולים או פעילויות שונות שהיו בחביב. אחרי תקופה ארוכה עם המון רגשות מעורבים, הגיע הזמן שלנו להיפרד ממכם. אנחנו מאחלים לכם שלא משנה באיזו דרך תבחרו, תמשיכו להצליח ולהתקדם. בשנת השירות, בשירות הלאומי, בצבא או בהמשך החיים. תשמרו על הקבוצה המגובשת, תשמרו על האיחוד והאיחוד שלכם, ובעיקר תשמרו על עצמכם. אוהבים אתכם מנסו, יובל ותומר. גם לנו שזה הפתעה קטנה. יש לי כל השבוע דברים לעשות, אצלנו זה לא חיץ. תגידו כמה עוד אפשר לנקות, פעילות כל השכבה, ואף אחד לא בא, שולח וואטסאפ, הם מסננים. אני פותח בוקר, אני לא אוהב את זה, מחכה לסוף שבוע, לקום ב-12, אני קורא לה לשעת שקט, משתינה עליי בקשת, חביב סגור קורונה, אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. מוקח אותם לבדס, גינוס בקבוקים, איזה מאמץ, אין לי רותם חולי, סבי ושרון, דן תגילי מיקה, שיקמן וטבר. יוצאים לשנת שירות רות, נסיעה למות מות, אתם יוצאים מהקיבוץ, הוא כבר מהדישות, מתגייסים לצהל, מה קורה פה בכלל? כשתעזבו כל הקיבוץ יהיה אולי חג מחזור פה מצומצם, ובגלל זה אני לא מוכן שתעזבו את הקיבוץ הזה. אני פותח בוקר, אני לא אוהב את זה, מחכה לסוף שבוע, לקום ב-12, אני קורא לה לשעת שקט, משתינה עליי בקשת, חביב סגור קורונה, אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. מוקח אותם לבדס, גיוס בבוקים, איזה מאמס, צער אופי קרוביץ, שבית יאיר וניר, הם שכבת לניאדו, להם כתבנו שיר. וואלה, לבמה פה יובל ותומר, המדריכים שלכם. אנחנו פה הערב לחגוג את עזיבתכם ממערכת החינוך. מקווים שיהיה לכם טוב בהמשך הדרך, ושתמשיכו כל אחד בדרכו המיוחדת שלו.
תהנו מהחיים ומהחוויות שתצברו במהלכם. אוהבים למצוא, יובל ותומר. קבלו אותם קבוצת לניאדו! מה זה אורי, המפתחות לטנדר? לא, זה המפתחות לטנק. אני מביא אותם למי שמנצח בתחרות. בוס, מכינה לא מגיעה, יש קרנולה. נביא את החביב, נדבר עם תומרקה. ערב טוב, איימי. ערב טוב, אופק. ברוכים הבאים לאקסטרקטור. תקופת הקורונה הובילה אותנו למכור לכם ריאליטי זול, כדי שלא תשתעממו בבידוד. בגלל תקופת הקורונה, ענף השלחין נאלץ להתמודד עם משבר כוח אדם, וכך נפתחה התוכנית למציאת העובד המושלם. אז בואו נכיר את השופטים שלנו. אורי מישלי, רמטכ"ל השלחין. גנדי, השר לענייני בצל ומורשת. ביאת! ינאי! הכל טוב, אבויה? זו תנוחת הכלב הרטוב. מה? עכשיו שאנחנו מכירים את השופטים שלנו, אפשר להתחיל. בואו נכיר את המתמודדת הראשונה שלנו, שבינינו אימי, היא הגיעה רק כדי לצבור ימי עבודה. היי, אני ג'ילי, אני בת 18, כאילו חי. אני בדרך כלל לא עובדת, עובדים בשבילי. טוב, טוב, אבל... טוב, הבנו, הבנו. ניסיון עם סכין יפני, יש לך? מה יפן? יפן זה קורונה, לא? אני משתמשת רק בפצירה לדברים האלה. איזה גזורה. רגע, תגידי, יש לך איזשהו רישיון? יש לי תעודת קריש. אז את יודעת לעשות רוורס עם עגלה? מה? מה? זאת את זה. איך את עם עבודה בשדה, חמודה? קצת ללכלך את הידיים וזה. טוב, מה קורה? אהבת גבוה? מה זה פה, גולני? אני באתי לסמן וי. אנחנו נחזיר לך תשובה. אל תשכחי, זה כמו שנת שירות. רשימת המתנה, זה לא אומר לא. המתמודד הבא, בוא נאמר שהיופי לא בגד בו. יש לו רישיונות לרכב, טרקטור, מלגזה, אפרון, שתי כוכבי צלילה, והכשרה בנגריה. מה הידע שלך במטפים? בא, שולף, מטיף. ועם מה אתה מעדיף לעבוד, עם בצל, תפוחי אדמה או תמרים? דיר בלק, אתה אומר לי תמרים. אני אסתדר עם מה שתתנו לי. גם איש, אה? בטח מיוגה. כנראה מיוגה. תגיד, לאן אתה מתגייס? זה מסובב. מה? לא לשריון? לך לך, נסתדר גם בלעדיך. אורי, אחרים. זה אני, ישקה. 3 שנים אני נותן פה את הנשמה בשדות. אתה לא יכול לעשות לי את זה. יש לך נתונים טובים, התרשמנו ממך לטובה, אבל אתה פשוט לא מתאים לנו כרגע. בהצלחה בהמשך, זה לא אנחנו, זה אתה. מה אתה אומר, גנדי, ניקח איזה משהו לשתות? תזמין איזה מתנדב. בריידון, בריידון, נאו. תרגם לו שאכן לנו קפה. ון קפי. טו קפי, טו קפי, טו קפי. טו קפי, טו צ'וגר. וייט, בריידון. ינאי, do you want something to לשתות? תה ירוק. ג'ון דיר. גרין דיי. גרין דיי. יאללה, בואו נמשיך את התחרות. המתמודד הבא הוא לא מהקיבוץ, אבל העבודה בתמרים קצת נמסה עליו. מה קורה? אני עמית. אני מושב במשגב. באתי לפה כי הרגשתי שהעבודה בתמרים הייתה קצת קטנה עליי. או, סוף סוף מישהו נורמלי. בחור, חמד דווקא. כן. תגיד, יש לך רישיון טרקטור? יש לי פעמיים. וואו. ומלגזה. בצבא שירתתי ביחידה שמתמחה במלגזות חבלה. היידה. רגע, וכנפי צניחה יש לך? ועוד איך? נראה לי הבנו את הקטע. קבלת. ברוך הבא לענף שמפסיד הכי הרבה כסף לקיבוץ. הלו, בוס! קומרד! לא מגלה לעשות זה! הלו. יואל? לא, אני בעבודה, לא עכשיו! התקבלת. מחר 5 לבית אריזה, אתה מנהל תפעול. יש, תודה, לא תתחרטו על זה. כך, הרווחת אותם. יש! היידה, כן!
יאללה, בוא נמשיך, עכשיו יהיו עוד איזה כמה מתנדבים. אבא, אפשר לתרם? אני שמעתי שהיא בכלל עובדת בתמרים. סליחה, מי את? אני שבית, הבת שלך. או, פה. כתוב פה שבית עם ט', אז הייתי בטוח שאת מישהי אחרת. שבית זה עם ט'. מה? טוב, כנראה שעוד בטניקים לא ממש מתאימים לעבודה בענף. מזל שיש שכירים. טוב, עד כאן לערב. תודה רבה, אימי. תודה רבה, אופק. ותודה רבה לכם, חברים, ושיהיה חג מחזור שמח. רגע, תגיד, גנדי, יוטבתא זה גם עם ט'? מה אתה... אתה חי פה! כל השנים הייתי רושם עם קוף. וואי, וואי, איך אין לי כוח לשנה הזאת, איזה שנה ארוכה מנסו. אנחנו חייבים לעשות משהו שישחרר לנו את הלוז. מה, כמו מלחמה עולמית כזה? לא, מרגיש לי קצת מוגזם מלחמה. מה אתה אומר על נגיף? כשלחביבניקים אסור להגיד את השם שלו. קורונה! אבל דיר בלק, את נוגעת לי בברצלונה, את יודעת למה נשארתי עוד שנה? יאללה, יוצאים למסע אופניים? עשה, עשה יותר, יש סופה מנסוי, המתוגן. מה? לילה בקסוי, לילה בקסוי. תחזור, תחזור לאייס, נוסעים לגנצמן. אני נוהג. אני נוהגת. אני נוהג. אני נוהגת, תות שלי אחראי במוסך. קליטי, קליטי את המתוגן הזה. עוד חודש, תמתיני, הבנדיט. לילה גם כן. יאללה, איך אני מתרגש לקראת הטיול שנתי. מתוקים, אין טיול שנתי, יש קורונה. מה אתה אומר, חולי, נשים את זה בזולו או בחדרים? בחדרים. שרוני. מולי. איך אנחנו מבינים להם שסגרנו את החדרים? חמודים, חדרי עדויות מבוטלים עד הודעה חדשה. מחר נהיה חכמים יותר. אפשר במבוך של יום העצמאות לשפוך עליהם חלב מקולקל? סוסו ברכה. הלו? כן, כן, אולי עדי, אני אגיד לו. תביא לי מתוק. אין כנס, זה בזום בסוף. וואו, אני ממש בלחץ מהבגרות במתמטיקה. שורש של 5... אין בגרויות! תרקדו! אין פזמון, תרקדו! יובל, תגידי את אמיתית, אני פה בשדה תעופה ואין פה אף אחד. מה, ברצלונה התבטל? כן, מה, את אמיתית? מה, את תוגלת? אמרנו שלא נוגעים בברצלונה. למה לא מדיר של שפעים? רגע, אז יש חי מחזור? זה דווקא יש. ואפר? אל תדליקו אותי, בקיצור. הייתם סייעת. שלום וברוכים הבאים לאולימפיאדת 2020. בגלל שהאולימפיאדה התבטלה, החלטנו להעביר אותה למגרש הביתי. וכמובן, לשנות גם את המקצים כדי שיתאימו יותר להווי הקיבוצי. אז בואו נעבור למקצה הראשון שלנו. זריקת אחריות. מה זה? מי עשה את זה? והנה אנחנו מתחילים. חולי! נקה, תנקה פה, מוכרח פה מנסוף. סבבה, עליי, תומר, עליי. טוב, אנחנו יוצאים לשיחה חשובה. תומר ויובל פותחים את המקצה ונותנים ליוטבטניק את האחריות לשטוף את חביב. אחריות כבדה מאוד. בוא, תעבד מה הסמרטוט. מבינה ימנית אנחנו יכולים לראות משהו מדהים ביופיו, אנחנו יכולים לראות את חולי מעביר במהירות הבזק את האחריות לרום מינס שבסך הכל רצה לשחק קלפים. חולי, מה זה? בוא לשיחה, בוא. אכן זריקה מרשימה ועל זה הוא מקבל שיחת נזיפה. תגיד, מה נראה לך? מה אתה חושב שאתה עושה? זה משפחה, אנחנו כולנו פה ביחד. וזה מדרג אותו במקום גבוה מאוד בטבלה שלנו. מתאים, תגיד, מה אתה חושב שאתה עושה? אל תדבר עליי, די, אני עצבני, אני צריך עוד שיחה חשובה. ועכשיו, לחלק האומנותי. ניחשתם נכון, התעלמות אומנותית. כמו שאנחנו יכולים לראות, שביט בדיוק מקבל טלפון מבת עמי. בואו נראה כמה אומנותי היא תעשה את ההתעלמות שלה. אבל רגע, רגע, חברים, מוסרים לי שהספורטאית עברה את הקו ולכן הביצוע הזה לא נחשב, כמה חבל. אבל...
אבל בוא נראה מה יש לשופטת להגיד על הביצוע למרות המסילה. שרת על המקצה. מקצה מעולה. הספורטאית עשתה פה עבודה מצוינת. כל הכבוד. ועכשיו נעבור למקצה הבא. חן מבלבל. תלת צופה. היי, הודעה ממקומי. כתוב שהבריכה נפתחת מחר. מעניין אם באמת ייפתח. וואו. מעניין אם באמת יהיה חדר אוכל עד החג מחזור. וואי, השוקו מרשמלו בטח דוחה. מעניין אם התקבלתי לשנת שירות. האם אני באמת משמעותית? האם באמת אלוהים משפיע על מה שאנחנו עושים? בוא נעבור למקצה הבא. הלו, קפיצה לרוחב. הנה, אנחנו רואים את המתמודד יאיר קרסו ניגש אל הצלחת. ובוא נראה. הוא מתחיל לחסל את הנקבצים אחת-אחת במהירות מדהימה, מהירות שלא ראיתי כזאת הרבה זמן. אין ספק שהוא אחרי יום עבודה קשה בשלחים. והנה הוא מסיים את הצלחת בזמן מרהיב ביופיו. המקצה הבא שלנו הוא שחייה. כמו שאתם יכולים לראות, שני חביבניקים הולכים להתחרות בלא אחר מממיה. כן, כן, ממיה, אלוף העולם בשנת 73. והם מוזנקים. אפשר לראות את ממיה בצעדי ענק קדימה ואת שני היוטבטניקים קצת מקרטעים מאחוריו, איך אומרים. והנה ממיה מגיע לקו הסיום. תראו אותו, אבל תסתכלו על שני הטובים מאחורה. רגע, איפה הם? אני לא רואה אותם. הנה שם הם טובים במים. חבורה של חייצונים קפצו עליהם והטביעו אותם. כמה חבל. הדברים שקורים בבריכה אי אפשר למנוע אותם. למקצה הבא נעבור לספורט העממי שכולנו גדלנו והתחנכנו עליו, הלא הוא זריקת זין. תומר, סבבה, אני שם נעליים ובא. אני בא, אני לא אהיה אחר, אני מבטיח, אני בא. וואו, איזה ביצוע מוציא. תראה איך שהמתמודד מקמר את הגב ובכך ניתן לראות שאין שום סיכוי שהוא יגיע לאיסוף הבקבוקים. איך שהוא זורק את הטלפון בכזאת הפגנה. אני זוכר שפעם אנחנו היינו זורקים זין על המדריכים שלנו. והנה אנחנו עוברים למקצה הבא שלנו, מרוץ שלחים. המקצה שהביא הכי הרבה מדליות לתנועה הקיבוצית. והם מוזנקים. ואנחנו יכולים לראות את שרון נותן התקדמות מרשימה ביחד עם יותם שוזר שם מאחורה. והם מתחברים ליאיר, יאיר עושה את זה במהירות מרשימה, אפשר לראות שהוא עובד מאוד ממושמע בשלחים. אבל יש לנו פה מידע על ידי ניר חזקל, איך רואים שהוא עובד באהובה. אבל הם מצליחים לסיים בסוף בזמן יפה בהחלט, כל הכבוד. שעה 3:29, עוד מעט השעון יצלצל ואנחנו אמורים לראות אלוף עולם בפעולה. כן כן חברים, אלוף עולם ולא יותר. בסדר, 1 במאי היום, יום הפועלים, לא עובדים. אני לא מאמין, יש לנו שיא עולמי חדש. זה כבר היום השלישי ברציפות שטבל לא מתעורר לעבודה. וכמובן שכל פעם מוצא תירוץ אחר. והמקצה הבא שלנו הוא לא אחר מהליכה מהירה מסביב לקיבוץ. אנחנו רואים את המתמודדות מנסות לשבור את השיא של אסטריקה. והנה הן מוזנקות. כמו שאתם יכולים לראות, הטקטיקה של ההליכה היא מאוד ברורה. צעדים קטנים ומהירים כדי להיות הראשונים שיגיעו לקו השיא. וואי, כמה זמן. אחרי הרבה זמן הם בדרך. אנחנו יכולים לראות אותם ועל מה הם מדברות שם, זה משהו מהאסיפה הקודמת זה נראה לי. אני אעלה את זה באסיפה הבאה. כנראה שעל המענק אחת בא מישהו. כנראה שזה מה שעיכב אותם קצת וזה למה שהם בקצת פיגור בזמן. תודה שהצטרפתם אלינו. נתראה בפעם הבאה בעוד 4 שנים שיהיה נגיף אחר. תודה לך אורוויץ. תודה לך ניר. נתראה בהמשך. Thank you.
ישיבות של צוות סחי. וואו. זה פשוט הנקודות אור שלי בימי שבת. באמת? שלי זה טיול בטימנה עם הילדים שלי. שלי זה רכיבה עם קיקי. שלום קטי. שלום, שלום. שלום. דובי? דובי. אהלן. החבר הכי טוב שלי בעולם שאני הכי אוהב אותו. תביא, תביא את השולחן. אוקיי, חברים, בואו נתחיל בתקנון של הבריכות. בואו נדבר על זה שהן צריכות להיות נעולות עם מנעול, עם קוד, ליווי 24/7 של כיתת כוננות, ובנוסף לכך צוות השיטור הקהילתי של הבריכות הקיבוציות יוודא שמשפחה שעוברת על הכללים תופתע לגלות מי קולחים בבריכה שלהם. בשעה טובה, בשעה טובה. בשעה טובה. דובי? דובי. מה אתה עושה שם? עזבו אותו, הוא בטח כותב בדיחות לא מצחיקות במקומי. מה? קיקי, אתה יודע שלא מפריע לי בישיבות של צוות סחי. תמצרי לו דש אבל ממני. ויש לך דש מאיפתי. טוב. יאללה חברים, נמשיך. בואו נעבור לנושאים החשובים באמת, שזה מענק חד פעמי. וואו. נווה פרה 300. קורונה בקיבוץ, שזה נושא מאוד... חשוב, חשוב. חס וחלילה שאף אחד מהמשפחה שלי לא אחלה בקורונה. חס וחלילה, אבל כל יום רותם תחזור מחול, תיכנס לבידוד, אחר כך נדבר. בוא נדבר גם על הפרטה, שזה אני יודע שזה נושא שאף אחד פה לא רוצה שנפתח. מה הפרטה? מה קורונה? בוא נדבר על הדברים האמיתיים בקיבוץ. מה יותר אמיתי מזה? טוב, אז אפשר לדבר על העומס יתר בטוסטר שלך. זה חשוב. שימוש אלכוג'ל בקרב קטינים, שיימינג במקומי, נסיעה לא בטיחותית על אופניים חשמליים וטיול של ברצלונה של כיתת י' ב'. מה קשור עכשיו הטיול הזה? כאילו, באמת מאיפה הבאת את זה? מאיפה הבאת את זה? בואו כדי שכולנו נהיה רוגעים יותר, נבטל אותו. שזה לא יהיה לנו על הראש. סבבה. בואו נמשיך, בואו נדבר על הטוסטר של חדה. עומס יתר מטורף. מה עושים בנוגע לזה? דובי יכול לשלוח הודעות במקום על שעות הטוסטר. ורק בליווי הורים, השכירים האלה מהתמרים, הם כל הזמן גונבים לי את המקום בטוסטר. נבלות. מה לגבי רכישת טוסטר נוסף? מה, אין תקציב? צודק. נקנה טוסטר חדש ונשים אותו בצד השמאלי של חדה. למה דווקא בשמאל? כי חלס לכיבוש! באמת חלס לכיבוש. אלן ביבי. ונמשיך לנושא הבא. שימוש אלכוג'ל בקרב קטינים. זה ממש בעייתי שהמילה אלכוהול מופיעה שם. זה ממש לא חינוכי. זה לא חינוכי. אפשר לקרוא לזה פטלג'ל. וואו, רעיון מאוד טוב, דובי. נחליף את השם לפטלג'ל. נדבר עם סלי מהגרפיקה. בואו נדבר על הנושא הבא, שזה שיימינג במקומי. תראו, לאחרונה אנשים ספציפיים שבואו לא נגיד את שמם פה, פנו אליי וטוענים שעושים עליהם שיימינג במקוון באפליקציה. אני לא יודע מה לחשוב על זה, אבל אני רוצה לדעת מה אתה חושב על זה, דובי. מה זה שיימינג? טוב, טוב, דובי, החלטה. תעשה מה שאתה רוצה. חבר'ה, בואו נעבור לנושא הבא, ואני מקווה שאחרון, כי יום שבת היום בסך הכל. נסיעה לא בטיחותית על אופניים חשמליים בקרב הגיל השלישי. וואו, זה ממש מפחיד אותי. כמעט דרסו אותי פעם, מיפתי. וואי, זה מאוד מפחיד. גם אותי דרסו כמעט פעם. כן, וואי, גם אני פעם כמעט דרסתי מישהו. החלטה. כל רוכב אופניים חשמליים יחויב לעבור טסט פנימי עם דני ברמן, ובנוסף לכך יחויב לתלות שלט של נהג חדש. ובוא נוסיף גם שצוות פקחי השיטור הקהילתי יחלקו דוחות לחונים במקומות הלא מותרים ולמי שעובר על המהירות המותרת. ונוסיף גם עמדות טעינה במועדון שקמה. אוי, רעיון טוב. טוב, יאללה, דובי, שלח את הסיכום של האספה במקומי, והפעם בבקשה, בלי בדיחות. אבל עם אמוג'ים. סבבה, אני בדיוק מוסיף חייכנים. חתלתול. שלחתי. יש. ישיבה טובה, ישיבה טובה, חבר'ה. יאללה, דובי, אתה רוצה שאני אכלוב לך קצת? אני הולך לעשות רכיבה עם קיקי בטימנה. שמעתי, יש דיבור על אבטיח בולגרית. בקיצור, נולדתי ב-2002, 12:30 ביום שישי. קפיצה ראשונה מייצר קפיצות. קפיצה ראשונה קפיצה גבוהה, הייתה כשאורי המציא זרק אותי. תעודת קריש. כיתה א', אינטראקציה ראשונה שלי עם העולם החיצון. סמרניקים, ניגלתי. באורטים, פחדתי. קטורטים, בולבלתי. ישבתי בצד. ערך ראשון שלמדתי, מה ששלי שלי ומה ששלך שלי.
כיתה ד', יום רביעי, 3:00, נשארתי מחנות תועלים, 3:05, פרשתי מחנות תועלים. רק הורוביץ נשאר. כיתה ז', גיל ההתבגרות הגיע ואיתו השינויים. אני חיה. למדתי ערך נוסף התמדה. מתוך 12 ניסיונות בר מצווה, עשינו רק 3. כיתה י', סוף סוף הגעתי לחביב. גיליתי שאני היחיד שהגיע לחביב. איזה באסה. כיתה י"א, למדתי ערך נוסף. מוסר עבודה. יש אנשים שבאים לעבודה, ויש אנשים שבאים לעבוד. סליחה, אפשר עזרה? לא אחי, בסדר, אני בהפסקה. מה בהפסקה? אנחנו צריכים להיכנס לבר. מה? גיליתי שהבריכה פתוחה 24/7. הלו, מי זה שם? לא היה טוב. נו, פייק, נו! מה אתם עושים פה? נו, תברא! הגעתי ל-י"ב. כמה חיכיתי לצאת מהבית? סוף סוף אפשר להיכנס לפשרה. כולם הלכו. צרפתי אחר כך. תבל הגיע. אין יותר מועדונים. אין יותר מועדונים. הלכתי לכנס שם שירות. סיפרתי אנשים שהתקבלתי למרות שעדיין התקבלתי, כי מחשבה יוצרת מציאות. אז בעצם לא התקבלתי. אני מאמין שהתקבלתי, כי אמונה מעוררת הוצאה, אתה מבין? הלכתי שוב לכנס. נפסתי שני אוטובוסים. שוב לא התקבלתי. לא ויתרתי. ניסיתי שוב. מפה לשם אני עדיין ברשימת המתנה. בקיצור, אחרי 18 שנה של גננות, 500 מדריכים, ילדים שהצטרפו, צלחות שנשברו בחדר, פוסט טראומה ממוסכניקים, התמכרות לפטיבר, אלה הם קרב עם המכבים הלבנים, וחצי ממערכת י"ב שהתבטלה, אני יכול להגיד בגאווה, שחונכתי בקיבוץ התרדה. ותודה. לך, קיבוץ יקר שלנו, תודה על מה שלי נתת. תודה על האהבה, החינוך, הסבלנות והערכים. נשתדל להיות טובים, ושתהיו גאים בנו, כמו שאנחנו גאים להיות מהקיבוץ הזה. לא היינו מחליפים את הילדות הזאת בשום ילדות אחרת. אז תודה על זה, והמשך ערב נעים. וכולם מוזמנים לפאב למסיבת מחזור. Yeah.
שש בערב, צומת לידו, מאורר עוד מהכנס במגידו, שם באופק מפלצת ירוקה, אליי מתקרבת, רוצה את חיבוקה. להגיד תודה לכל מי שתרם לעשייה של הערב הזה, וכל זה לא היה קורה בלעדיו. לאמיר אילן על הליווי בגיטרה ועל העזרה בכתיבת המערכונים. ליאלי, יניב, שיר, בועז, אביה, צוף, זוהר ודנה שעזרו לנו להרים את הערב הזה. לרונן גל שצילם והפך את התמונות למושלמות. תודה לרום קרמי על צילומי הרחפן. תודה לבת עמי וממיה וריצ'י שהשתתפו בסרטונים. תודה לבריידון ששיחק את המתנדב במערכון אקסטרקטור. תנקי בריידון. לסלי ויינברג על העבודה האומנותית בסטודיו. לאריק שבלעדיו לא הייתם שומעים אותנו היום. ליואב שוורץ, תמיר אבנור, משה גינדי וארנון יוגב שבלעדיהם לא הייתם רואים אותנו. לצוות התרבות האגדי יוני וענת, ודרך אגב יוני היום חוגג יום הולדת, אז בוא נרים לו. תודה לנטע אוגן שצילם את הערב. לצוות הפשרה, אלפטר מהסרטים. המון תודה לשני מורג שבלעדיו כלום לא היה קורה. תודה למדריכים שלנו, תומר ויובל, שפרפרו כדי שיהיה לנו חג מחזור מושלם. לגל הראל ונועה ביק על התמיכה והליווי לאורך השנים. והתודה הכי גדולה להורים שלנו, שתמיד כאן בשבילנו ואנחנו כאן בזכותם. תודה אחרונה לכל קיבוץ יוטבטה, שמהווה בית חם ואוהב ותמיד יהיה. נמשיך למסיבה במשרה בשעה 11, כניסה מכיתה י' ומעלה. הכניסה היא עד 100 אנשים, אז תזדרזו. אשמח לעזרה לסידור המקום. בתוך החדר הגדול דווקא כאן מאיר הכל בחוץ יש שואלים הנה התיישבתי למולך מתלבט עם לישור למה את שקטה פתאום בחוץ נופלים טילים אהובי תפסיק לראות את הסוף אהובי זה כנראה מה שהיה צריך להיות ככה את אומרת בוא נמשיך לחיות יש עוד דברים יפים לראות יש עוד דברים יפים לראות הנה התיישבתי לידך מולנו חדשות מסכנה יונית הזאת כולם שונאים שליחים הנה התיישבתי לידך מולנו אבדות ואני זועק ללות יש גם שנאת מימים אהובי תפסיק לראות את הסוף אהובי זה כנראה מה שהיה ככה את אומרת בוא נמשיך לחיות יש עוד דברים יפים להיות יש עוד דברים יפים להיות הנה כבר נשכבנו עייפים עלייך יש חיוך גדול
ואת אומרת מה שהוא עמוק, עתיד וילדים. הנה כבר נשכבנו עייפים, שומר לי על הזכות לשתוק, ככה זה יוצא לי טוב, ככה אין שקרים. אהובי, תפסיק לראות את הסוף. אהובי, זה כנראה מה שהיה צריך להיות, ככה את אומרת. אהובי, תפסיק לראות את הסוף. אהובי, זה כנראה מה שהיה צריך להיות, ככה את אומרת. בוא נמשיך לחיות, יש עוד דברים יפים להיות. השיר שהחצר האחורי שרה לך, מדבר אליך בעברית, לאן שתלך הוא ילך איתך. החלום היה גדול יותר מכל שברה, המחר של האתמול בזבז עכשיו. עם השיר שהחצר האחורי שרה לך, מדבר אליך בעברית, לאן שתלך הוא ילך איתך. אתה לא יכול לכתוב את העתיד, אתה יכול רק לצפות לטוב ממנו וגם לרע ממנו. נגמרה המסיבה.